מה נזרום לפי התוכנית? לא! למה לא? טוב, לא, סבבה. יש את התוכנית לך, אני פה. יש לי מולדת. כן. עשו תוכנית, נראה. נעשה לכם את הסינגל הראשון שיצא מהאלבום של אמר חדש. חשבת שאולי אפשר היה אחרת לתת ליד לעטף כשהיא פוחדת זה לא הזמן שלך ללכת זה הזמן שלי לחזור מתוך כאב רואים סדרים שלא לאחר שאת אוהבת עזבת לי את היד אל תבחר עכשיו אתה נבחר Thank you.